ברוכים הבאים לפודקאסט ישיבת הנהלה מבית ויטמין P. אנחנו נפגשים בעונה השלישית שהחלטתי שאני מזמינה את הנותני שירות והספקים בתחום הגיוס, שיווק גיוס ו-AI, כדי לענות על שאלה אחת, האם הגיע הזמן להגדיר מחדש את תפקיד ה-HR, ואולי אם התקרבנו לנקודה שבו הגיוס יעשה בלחיצת הכפתור, והיום אני מארחת את ליאור מחברת נילוסופט. אז ליאור, ברוך הבא. אני אשמח ככה שתציג את עצמך, ואחר כך אני אספר איך אני מכירה אותך ואיך אתה מכיר אותי, ונעשה קצת כיף. בסדר גמור. אז קודם כל, תודה רבה נילי שהזמנת אותי, זה תמיד כיף לפגוש אותך, וכיף להתארח במקום כזה כיפי ונחמד ולראות אותך. אז תודה. לגביי, אני סמנכ"ל חברת נילוסופט כבר 23 שנה, הקמנו אותה בשנת 2003, את החברה, והיום אנחנו, כן, חברה גדולה, מבוססת. חברה טכנולוגית. חברה טכנולוגית, עם הרבה AI, הרבה טכנולוגיה, גיוסים, משתדלים לתת מענה מקיף של העולמות, גם של הגיוס, גם המון מוצרים נלווים של הגיוס, כמו חבר מביא חבר, ובוטים ודברים כאלה, וגם העולם של ה-HR נכנס מאוד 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 חזק אצלנו בשנתיים האחרונות, אנחנו משקיעים המון משאבים להיכנס חזק ל-HR. מי הלקוח האידיאלי שלכם? קודם כל הלקוחות הם לקוחות אידיאליים, אנחנו אוהבים את כולם, אם זה קטנים, אם זה גדולים, אז זה באמת, כן, העיקר שיהיו אנשים טובים, נחמדים, ושבוא נגיד, ישתפו פעולה, זה מאוד חשוב, נכון. כן? אז יש לנו ארגונים באמת, ארגונים ענקיים, כמו חברות ביטוח, כמו הפניקס, וביטוח ישיר, ואלביט, כן, לקוחות מאוד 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 גדולים, עם היקף נרחב, כן, של פעילות, אם זה גיוסי מסה, כמו בסלקום, בהוד, ב-yes, כן, זה סוג אחד של לקוחות, ואם זה לקוחות קטנים, חברות הייטק קטנות, או חברות השמה וגיוס, ואנשים שיושבים בבית ומגייסים, כן, אז יש לנו את כל המגוון, והם באמת, זה מאוד מאוד חשוב, מבחינתי הלקוח האידיאלי זה לקוח שצועד איתנו יד ביד, וכל הזמן מחפש מה עוד יש במערכת, איזה עוד דברים יש. אנחנו נדבר על זה. אז קודם כל לגבי ההיכרות שלנו, אנחנו מכירים לדעתי משהו כמו 15 שנה כבר, לדעתי מהיום הראשון שאני הגעתי לעולם הגיוס, ופגשתי אותך בכל מיני כנסים, ובפעם הראשונה שהייתי מנהלת גיוס והייתי צריכה להטמיע מערכת גיוס, אז ידעתי למי אני מתקשרת. שתי נקודות שאני זוכרת ככה מתוך החברות ארוכת שנים, זה שב-2017 רציתי להפיק מיטאפ, ולא ידעתי כמה זה עולה, לא ידעתי איך עושים את זה, ובאתי אליך ואמרתי, אני רוצה חסות קטנה שרק יהיה איזה שתייה או משהו, ועזרתם, והבאתם צלם, ועשינו סרטון, ועשינו המון המון דברים ביחד. והדבר השני זה לפני שנתיים שהיה לי את הרעיון לגבי מודל AI, אז היית בין 5 אנשים הראשונים שפגשתי וסיפרתי את הרעיון שהוא היה באמת בוסר, ואמרת, יאללה, לכי תעשי את זה, ואנחנו באמת עושים את זה, יש ימים מורכבים, יש לקוחות מורכבים, יש הצלחות, יש גם דברים לפעמים שלא מצליחים כשאין אותו שיתוף פעולה, אבל אני יודעת תמיד שכשאני צריכה משהו בתחום הזה, ואני רוצה להתייעץ, אז יש לי חבר וקולגה, וזאת גם הסיבה שאנחנו יושבים פה לפודקאסט, ואנחנו נדבר גם על המקצועי, וגם נעשה פן. מעולה, האמת שזה מאוד מחמיא לי, ואני מאוד אוהב לעזור, כן, לסטארט-אפים ואנשים, כן, לך במיוחד, כי את תמיד באה עם התלהבות ועם רוח כזאת מדהימה של יזמות, ואת ממש יזמת בנשמה, ובאמת זה כיף גדול כל פעם לפגוש אותך, יאללה, שיהיה לנו עוד הרבה שנים, שהיה לא יחליף אותנו, כן, שאנחנו נהיה פה גם בעוד כמה עשורים. בדיוק. אז אני רוצה להתחיל בשאלה, לדעתי שמעסיקה את כולם היום. מה לדעתך היום האתגר המרכזי במחלקות ה-HR? HR זה יכול להיות גיוס, זה יכול להיות שימור עובדים. מה אתה מזהה כאתגר הכי גדול בתעשייה שלנו היום? אוקיי, אז אני אסתכל על זה מנקודת מבט טכנולוגית, כי אנחנו חברה טכנולוגית, וניקח את העולם הזה, כן? מה שאני הבחנתי בו ומה שראיתי גם מלקוחות קטנים ובאמת ארגונים שיש להם משאבים, נקרא לזה כמעט בלי סוף, באמת, אם הם צריכים משהו הם מקבלים, כן? האתגר שאני רואה ומה שקורה כרגע מה שיש זה בעצם מהפכה טכנולוגית עצומה, כן? ומי שלא רואה את זה ולא מזהה את זה ולא משתמש בזה, הוא פשוט ייתקע מאחור, כן?
והיום הכלים שאנחנו נותנים, ובכלל שחברות טכנולוגיות יכולות לתת, הם מדהימים, כן? ה-AI יכול לעשות כל כך הרבה פעולות. והאתגר שאני רואה זה שחברות הן מאוד שמרניות הרבה פעמים, באימוץ של הטכנולוגיה, וגם כשהטכנולוגיה כבר נמצאת שם. אני מסתכל למשל על נתוני שימוש, כן? אתה, מה שנקרא, בדיוק בנקודה. כן, אז הם פשוט, הם מקבלים, זה כמו שיש לך את הרכב הכי טוב, את הטכנולוגיה הכי ואתה טובה. נוסע במהירות הכי נמוכה. בדיוק. או שאתה לא חונה עם חיישני רוורס, זה מרגיש לי, זה בדיוק, זה מאוד מאוד מדויק לתחושה שלי, שהשימושיות של כל מערכת היא היום בסביבות ה-30%. כל מערכת, זה לא קשור לנילוסופט, זה לא קשור למערכת גיוס או מערכת HR, גם המערכות, גם אני, באחד הפרקים הבאים אני אראיין מישהו מהייבוב, ואני בטוחה שמישהו שישב פה מהייבוב, הוא גם יגיד שגם שם השימושיות היא נמוכה, ואני לגמרי מסכימה איתך שזה אתגר, כי אם אין סקרנות בצד השני, לא משנה כמה מערכת תהיה מהממת ומסוגלת, צריך שיהיה בן אדם שידחוף את זה, ואולי איך אתם עוזרים ללקוחות שלכם להשתמש יותר במערכות שלכם? אז זו שאלה ממש טובה. אנחנו זיהינו את הבעיה הזאת, כי בעצם אנחנו מפתחים המון, ויש לנו צוות פיתוח גדול, ומוציאים, ומשחררים, ושולחים, כל חודש אנחנו מוציאים גרסה, וזה מפורסם אצלנו באתר, ואנחנו מוציאים מיילים על זה, ואנחנו עושים הדרכות פעמיים בשבוע ללקוחות שיכנסו ללא עלות ושישתמשו בזה, ועדיין השימושיות, כמו שאמרת, 30%, זה מאוד מדויק. אגב, מבחינה סטטיסטית. זה נתונים בשוק, זה גם לא גם ב-HR, זה נתוני שימוש בחברות קורפורט, שהן רוכשות מערכות כמו סאסיות או AIיות, הוא 30%. בדיוק, אז זאת בעיה שראינו. אנחנו התחלנו לפני בערך חודשיים, 3, לעשות כמו פודקאסטים, כן? אנחנו קוראים לזה נילוס סמינר, נילוס וובינר, עם המנכ"ל, עם נמרוד, יחד עם ספיר, שהיא מנהלת השיווק והמחירות אצלנו, והם יושבים ומדברים ומראים פיצ'רים ומראים דברים מתקדמים, ומספרים קצת גם על הריליס החדש שיצא, והרבה מאוד לקוחות מתחברים, ויש פידבקים מצוינים לזה, וזה איזשהו דבר שהתחלנו לעשות אותו, כן? אנשים מתחברים למדיה הזאת ואוהבים לשמוע, וזה יותר מתקשר אליהם, כן? מאשר איזשהו דף או צילומי מסך או דברים כאלה של, הנה שחררנו עוד איזה מיליון פיצ'רים ולך תשתמש בהם, כן? אתה הזכרת את העניין שאתם חברה עתירת טכנולוגיה. עכשיו, העניין הוא שגם מה שאמרת עכשיו, אתם עושים את זה בפוש, אתם נותנים לאנשים את המידע, אבל מה שבעצם אנחנו מדברים עליו זה בפול, שהם ימשכו את המידע אליהם, ואולי השאלה המדויקת שאני רוצה לשאול אותך, האם זה נכון שרוב הלקוחות, כשהם רוכשים את המערכת, הם רוכשים אותה בסטנדרט הבסיסי, עם הטמעה חד פעמית, ואחר כך אלוהים, מה שנקרא, אם יהיה תקציב יהיה, ואם לא יהיה, יכול להיות שיהיו לקוחות שגם שנים לא יזמינו שוב את הצוות שלכם שיעשה עוד יישום או עוד הטמעה של מערכות. האם זה קורה או שזה רק מה שאני רואה בצד שלי? כן, האמת שזה בדיוק ככה. ויש חברות שבאמת יושב שם מישהי, בדרך כלל מישהי, כן? בדרך כלל זה מישהי. אנחנו תעשייה של נשים. 93% מתעשיית ה-HR היא נשים. בדיוק. אז יושבת שם מישהי עם חוש יזמי חזק, ועם רצון סקרני גבוה, ורצון לנצל את המערכות. וזה קרה לנו בכמה חברות, כמו באיקאה, כמו בפניקס, כמו באלבי. יש שם כמו עם נילי כשהייתה... כמו עם נילי, בדיוק. בזמנו. נילי, בדיוק. אם היה לנו נילי בכל חברה... אבל כן, זה פרופיל. גם עכשיו שדיברת על זה, אמרתי, וואי, כל המנהלות גיוס צריכות לרשום את הדברים האלה, כי זה בדיוק הפרופיל של מישהי שצריכה להיות בגיוס היום. זה אגב לא קשור רק למערכות. בדיוק. הסקרנות, היזמות, הדחיפה מבפנים הזאת צריכה להיות כל הזמן. נכון, אני חושב בכל תפקיד, כן? לא משנה איפה, כן. אבל במיוחד שאתה נמצא בתפקיד כזה חשוב, כזה מהותי, ואתה מקבל כלים טכנולוגיים מאוד מתקדמים, אז כדאי שזה יהיה, כי חבל לקנות מערכת בסכומים לפעמים... זה לא משנה בכמה, זה לא משנה בכמה, כי לחברה מסוימת 30,000 שקל זה הרבה, ולחברה מסוימת 300 שקל זה הרבה, וחברות בחול, חברות סאס בחול גם מוכרות במיליונים, זה לא משנה כמה החברה שילמה, גם אם היא שילמה 3,000 שקל בשנה,
עדיף שהיא תשתמש ב3,000 שקל האלה, ולא ב1,000 שקל, שבעצם זה מה שאמרנו, 30% שימושיות, זה אומר שכל שנה החברה פשוט זורקת לפח 2,000 שקל, או 20,000 שקל, או 200,000 שקל, שזה כואב מאוד. מאוד, מאוד. וזה לפעמים מתדרדר לרמה כזאת של לקוח, הוא פתאום לא מכיר את הפיצ'רים, הוא פתאום לא מכיר את הדברים, ואז הוא אומר, טוב, אני רוצה לעזוב, ואז מגיע אליו מנהל שימור לקוח, זה מישהו שבאמת מכיר את הכל, והוא אומר לו, אין לי את זה ואין לי את זה, הוא אומר, יש לך את זה ויש לך את זה. אנחנו נעשה מההתחלה, מהשימור לקוח. כן. לפעמים מגיע. אז אני אומר, לפעמים אנחנו נכנסים לפגישה של שימור לקוח, והלקוח מלא טענות ובקשות מאוד לגיטימיות ודברים מדהימים. שהוא בכלל לא מכיר את המערכת. בדיוק, ואז הוא אומר, הנה, וזה קיים, וזה קיים, וזה קיים, וזה מאוד מאוד חשוב, כן? לא צריך להגיע לשם, כן? כי זה חבל. זה אומר שבכל התקופה הזאת, היו המון פיצ'רים, המון דברים שיכלו לקדם, גיוסים יותר טובים, מהירים, לקדם דברים. אנחנו נמצאים שם תמיד בשביל הכוחות, זה מאוד מאוד חשוב לנו, לראות שאנשים משתמשים בפיצ'רים, כי אנחנו לא מפתחים את זה בשבילנו, אנחנו חברה של 20 עובדים, אנחנו נסתדר עם מערכת גיוס וגם בלי מערכת גיוס. אני חושבת שהשאלה הבאה תהיה קצת פרובוקטיבית, האם אנחנו הגענו למצב שבו יהיה תהליך גיוס ולחיצת כפתור, החלום הרטוב של כל מחלקת ה-HR, שאת המשימות האלה של הגיוס, אני רגע מחריגה את הרעיון, סבבה, אני מבינה שאת הרעיון אנחנו לא ניתן ל-AI לעשות, אבל כל שאר התהליכים יהיו אוטומטיים, תבוא מישהי בבוקר, תעשה, והגיוס יתקיים. האם אתה חושב, בצד המערכת, האם המערכת מסוגלת לעשות את זה? קודם כל לגמרי, אני חושב שהיום כבר המערכות שלנו, אם זה ראיונות בבוטים, ואם זה זימונים, ואם זה שיבוצים, ואם זה כל התהליך, נקרא לזה עבודה שחורה, אין סיבה נקרא לזה עבודה רפטטיבית. בדיוק, רפטטיבית, כן? אין סיבה שמישהו עם יכולות שיודע לראיין ולהתעסק עם אנשים ולדבר עם אנשים. אתה יודע איזה התנגדות אני שומע, זה הרי שירות שאני מציעה. אני אומרת ללקוח, אל תקנה מערכת, יש לך נילוסופט, יש לך CV, יש לך ספארק, אני אעזור לך לאפטם את הדבר הזה, אתה יודע איזה התנגדות אני שומעת? אומרים לי, אבל אז למגייסת שלי לא יהיה מה לעשות. זה לא שהם אומרים, אני לא רוצה לשלם עוד כסף לנילוסופט, או שאני לא יודע איך להטמיע את זה. הטענה הכי גדולה, או שאני שומעת אותה הכי הרבה, שחוזרת על עצמה, זה שאם אנחנו נכניס תהליכי אוטומציה ונשתמש יותר ב-AI, לצוות שלי לא יהיה עבודה, ואז כל מנהלת צריכה להחליט לעצמה אם היא רוצה לנהל 8 עובדים או 3 עובדים, ולא בטוח, זאת אומרת, לא היה לי ספק שתגיד שהטכנולוגיה מוכנה, השאלה אם הצד האנושי מוכן למהפכה המטורפת הזאת שמגיעה, כאילו אנחנו רואים מה זה הולך לעשות, וברור שהמערכת כבר מזמן הייתה מוכנה, אם אתה שואל אותי, היא כבר הייתה מוכנה גם לפני עשור. נכון. אבל היום גם הגיע AI, והיום הגיעה גם אוטומציה שהיא נגישה, היא בקצות האצבעות. איך אנחנו עוזרים לאנשים לאמץ את הטכנולוגיה הזאת? איך אנחנו עוזרים לאנשים לא לפחד, ולדעת שכשהם לא יעשו את זה, הם יעשו משהו הרבה יותר מעניין. כן. כמו למשל להקליט פודקאסטים. נכון. אחלה. אז אני אגיד לך מה דעתי. קודם כל מנהל שהוא בגישה כזאת, שהוא כביכול עוזר לעובד שנמצא שם, הוא לא רק שהוא לא עוזר לעובד, הוא חוטא כלפיו, וגם כלפי הארגון, וגם כלפי עצמו. למה? אתה יכול לפרט? כי בסופו של דבר, אם יש לבן אדם עובד, בגיוס, או לא משנה איזה עובד, והוא לא נותן לעובד הזה את הכלים הכי מתקדמים, ולא מעודד אותו ללמוד טכנולוגיות חדשות, אותו עובד, בסופו של דבר, יסיים את העבודה שלו באותו ארגון, והערך שלו בעבודה הבאה, יהיה נמוך מאוד. וואו, זה כל כך נכון. זאת הבעיה העיקרית בתעשייה שלנו, שמישהי עוברת מתפקיד לתפקיד, היא כביכול מביאה את הלוגו חזק, אבל בצד השני מישהי מראיין אותה ואומר לה, מה עשית? לפני כמה שנים הבאז היה מיתוג מעסיק, אז אם לא עשית בריפים ואם לא ניהלת הפקות גדולות, אז את לא מתקבלת. היום זה AI. עכשיו, AI זה לא לדבר עם הצ'אט או עם קלוד. AI זה לשבת ולאפיין מסמכים, וזה לדעת לקחת תהליך ידני ולהפוך אותו לאוטומטי, ולהסתכל בעין איך אנשים אחרים עושים את זה. לא צריך שהיא תעשה את זה. והיום כשמישהי הולכת ומתראיינת, ויש המון אנשים שנפלטו לשוק, בטח שוב במלחמה הזאת שהייתה לנו עם איראן, יושבות מנהלות משאבי אנוש, מנהלות גיוס, מגייסות, HRיות, VP HR, ואין להם מה להגיד. וזה בדיוק, אתה נוגע, אז אתה בת אחד היום.
אתה נגעת בדיוק בנקודה. מעבר לזה שאנחנו מונעים מאנשים שהם בתוך הארגון שלנו להתקדם, זה בעצם דרדור קולקטיבי של התעשייה. סליחה, אני כאילו, אין לי דרך אחרת להגיד את זה. נכון, אז זה כאילו, באמת, כאילו לנסות לעזור לעובד, אבל העזרה האמיתית, זה לא למנוע ממנו את הידע ואת הטכנולוגיות החדשות. ברגע שעושים את זה, אז בוגדים בעובד ובוגדים בארגון, וגם בעצמך כמנהל, כי גם אתה נשאר תקוע, וזה פשוט חבל, כי באמת עובדים כאלה, היום כשאנחנו מראיינים עובדים, או אני מאמין כל חברה שהיא מכבדת את עצמה, אז שאלה, בוא נגיד, אחת השאלות הראשונות, זה איך אתה יכול לתת ל-AI לעשות את העבודה שאתה עושה, ושאתה תתעסק בדברים יותר חכמים, יותר בקריאטיביות. וזה underline, איך אתה תעשה דברים שאתה לא מגיע אליהם היום. אני אומרת, כל מי שמפחדת מ-AI, כל מי שמפחדת מאוטומציה, מעוד מערכת, צריכה לשבת ולעשות רשימה ולהגיד, אלה 18 דברים שאני רוצה לעשות ואני אף פעם לא מגיעה אליהם. ואז אם את תגיעי לי עוד 3 דברים, תחשבי עם איזה סיפוק את הולכת הביתה. את עשית דברים שבשבילם באת לעבודה, את לא באת כדי להעביר מסמכים מצד לצד, או לתייק את מסמכים בתיקיות. בדיוק. אז זה מאוד מאוד חשוב. חשוב לי רגע להבין, אתה יודע, בסוף אתה בצד של הספק, ואני בצד של הספק, אנחנו שנינו, אנחנו יכולים לבוא עם ידע אינסופי. לקוח שמסרב לאמץ חדשנות, ויש לך את כל הפיצ'רים, הוא הרי לא יהיה מרוצה אף פעם, זה כאילו, זה נכון, הוא לא יהיה מרוצה, כי הוא בעצם... הוא יכול להיות מאוד, יש אנשים שגם אם קונים רכב ונוסעים עליו רק ביום שבת, הם מרוצים מהרכב, וזה בסדר. בשימושיות שיש להם. כן, וזה בסדר. יש לנו גם לקוחות ממליצים כאלה המון, שאני שואל אותם קצת שאלות יותר מתקדמות, אין להם מושג, אבל הם מאוד מרוצים, כן? שזה בסדר, זה גם בסדר, כן? אבל זה פשוט, זה חבל, כן? זה חבל לא להכיר את זה, כן? כי אנחנו למשל נותנים לכל עובד אצלנו תקציבי AI לא מוגבלים. כמה שהוא צריך על AI, באיזה כלי שהוא רוצה, הוא יקבל. מנכ"ל NVIDIA, אני שמעתי שאם הוא בודק סוף שנה, מי שלא ישתמש בתקציב של איזה, לא יודע מה, 200 או 300 אלף דולר טוקנים, הולך הביתה או איזה משהו כזה. אתם תתחילו לחייב לפי טוקנים? אנחנו כבר מחייבים לפי טוקנים. אני רגע אסביר, טוקנים זה בעצם, אם רשתות חברתיות היו לגמרי חינמי ויכולנו לעשות איתם מה שאנחנו רוצים, 99% מכלי AI יש להם גישה חינמית, אבל רוב הגישה שלהם היא בתשלום, והתשלום הוא לפי טוקנים, ויכול להיות שאנחנו יכולים לעשות תמונה או וידאו ב-30 טוקנים, ויכול להיות שאנחנו נעשה סרטון שיקח לנו גם 3,000 טוקנים, ומשהו שאנשים לא יודעים זה אם אנחנו היום עושים עבודה מורכבת עם AI, כמו מצגת מורכבת, כמו לבנות אתר, כמו לבנות מערכת, כמו לעשות אוטומציה מורכבת, כל שינוי כזה ייקח לנו כמות מטורפת של טוקנים, והרווח הכלכלי הכי גדול של תעשיית ה-AI, זה בעצם טוקנים, לשרוף את הטוקנים. נכון. אז זאת הייתה השאלה לליאור, אני רגע אחזור לשאלה, ואני אשאל, האם אתם כבר היום מחייבים לפי טוקנים? כן, אצלנו איך שזה עובד, קודם כל אנחנו הטמענו את כל הכלי AI בתוך המערכת. יש לנו גם טכנולוגיית AI שלנו, שלא מצריכה טוקנים חיצוניים. שאותה אנחנו לא מחייבים, ואנחנו נותנים איזשהו בסיס מסוים של AI, לכל הלקוחות, ללא עלות, ושם כמעט, אני חושב ש90% או 80% מהלקוחות שלנו, ימצאו את זה בהצלחה, ומשתמשים בזה ביום יום. מה זה כתיבת משרות? כתיבה שכתוב משרות? גם כתיבת משרות, וגם מאצ'ינג, וגם המון המון פיצ'רים. יש לאורך כל המערכת, כמעט כל פעולה, יש לידה כזה AI, בן אדם לוחץ על זה ומקבל. מעבר לזה, יש את הכלים היותר מתקדמים, שזה AI למתקדמים, שאז הוא יודע ממש לקחת את המשרה, ולעשות מאצ'ינג מול המועמד, ולתת את הציונים, וציוני התאמה, ולהכין סיכומי ראיון. אבל אתה יודע שזאת לא בעיה של הגיוס, כן? אנחנו מכירים את התעשייה. הבעיה היא לא האם הגעת למועמד, הבעיה היא לעבור את כל מסכת הרעיונות, ושאין סטנדרטיזציה, ובסופו של דבר אותו מועמד יכול להתפצפץ בכמה חברות, ובחברה אחת יעשו לו 2 רעיונות ויקבלו אותו, ובחברה אחרת יגלגלו אותו 10 רעיונות. הבעיה של אף ארגון זה לא מועמדים, וזה לא המערכת שיש להם. זה אני אומרת מהניסיון האישי שלי, כל הארגונים שיש להם מערכת גיוס, יכולים ללכת אחורה למאגר שלהם, לשלוף משם 50% מהמועמדים, ולסגור משרות באפס תקציב, או בתקציב שהם משלמים למערכת גיוס כזאת או אחרת. נכון. זאת הרי, כל ה-AI שם הוא נחמד, אני לא נגד, אני בעד, אבל אני אומרת, זאת לא הבעיה של הגיוס.
הבעיה של הגיוס זה שאין לנו סטנדרטיזציה לתהליך הגיוס, אפילו אצל אותה מגייסת באותו ארגון מול מנהל אחר. זאת אומרת, היא לא יודעת מתי גונזים את המשרה, היא לא יודעת כמה מקורות גיוס היא צריכה לפתוח, היא לא יודעת שאם יש לה הרבה מאוד כפולים, היא צריכה לסגור מקורות. זאת אומרת, זה דברים שהם מרגישים כמו common sense, אבל הם לא. וזה אחלה שיש AI. השאלה, כמה אתה יכול לדחוף לגרון את ה-AI הזה? חוזרים לאימוץ, כן? זה חשוב, כי עד שאנחנו לא נגיע לאימוץ גבוה, התעשייה לא תשתנה באמת. נכון, אני לא חושב שאפשר לדחוף את זה באמת, אנשים צריכים לדרוש את זה ולהשתמש בזה, וזה תהליך מדורג שקורה, ואנחנו רואים עלייה בשימושים כל הזמן, אנחנו מודדים את זה, אנחנו רואים כל חודש יש עוד עלייה ועוד עלייה, ועוד חברות לוקחות את ה-AI פרימיום, ועוד, כן, חברות הולכות ומשתמשות בזה יותר ויותר, ומאמצות את זה ונהנות מזה, כן? אבל זה תהליך מדורג, זה קשה לדחוף את זה לחברות, והן צריכות יותר לשאוב את זה, כמו שדיברנו קודם, הפרופיל של הלקוח האידיאלי, זה מישהו יזמי, זה מישהו גם עובד, כן? יש אנשים שפוחדים מעובד יזמי, או עובד שיודע יותר מדי, או זה בדיוק הפוך, כן? אנחנו מעודדים את זה, עובדים צריכים לדעת, להכיר, להבין את הכלים, להיות עצמאים בחשיבה, ואז יש עוד דבר שלפעמים אנשים חושבים שהעבודה היא תיגמר, כן? זאת אומרת, הם מפחדים, אומרים, טוב, יש לי את העבודה שלי, אם אני אגמור אותה מהר מדי, אז מה אני אעשה? אבל יש אין סוף של עבודה שמחכה, יש המון עבודה. יש המון מה לעשות. בדיוק, וככל שעולים ברמה, זה נהיה יותר קריאטיבי, ויותר מעניין, ופחות רפטיטיבי, כמו שאת קוראת לזה, כן? ומביא ערך, כן? בדיוק. יש לזה משקל סגולי מאוד גדול. אנחנו בשנתיים האחרונות עוזרים לארגונים להכניס 3 דברים לתהליכי גיוס, שהראשון והעיקרי שלהם הוא שיווק גיוס, אוטומציה ו-AI, וגם פגשנו אתכם כמו שאר מערכות גיוס, ואני יכולה להגיד שאנחנו חקרנו וראינו ומצאנו ודחפנו אתכם וזירזנו אתכם והורדנו לכם את המחירים בשם הלקוח, כן? כן. ואני גם יכולה להגיד בתור מישהי שחקרה את המערכת, ואני ככה פוגשת את נירוסופט פעם בכמה שנים, כי היום אני כבר לא מגייסת בידיים. בשנתיים האחרונות היה לי בכל רגע נתון יכולת להיכנס למערכת ולראות. המערכת יודעת לעשות דברים, נקודה. המערכת לא יודעת לעשות דברים, כשהצד השני לא יודע להפעיל את המערכת. והשאלה שלי היא, בארגון שאין מישהי שיושבת ועושה יישום, הרי אתם נותנים את 10 שעות הטמעה כשקונים את המערכת. אולי כהצעה, כחלק מהצעת ייעול, גם אם זה ייקח לי את העבודה, זה לא משנה, אני לא אגיע לכל הלקוחות בכל מקרה. למה אתם לא מבקשים, דורשים, חותמים, חושבים, עושים את זה איזשהו פיתוח עסקי, שפעם בשנה הלקוח צריך לעבור איזושהי הדרכה יזומה שלכם, אז אתה מבין מה אני אומרת? כאילו, אם פעם בשנה תגיע לארגון שהשימושיות שלו 30%, יכול להיות שנה אחרי זה הוא יהיה ב-40%. עכשיו, אני חושבת שבמקסימום תמיד אנחנו נשתמש במערכות עד 60-70%, אנחנו לא נגיע ל-100. אבל כן יכול להיות שארגונים דווקא יותר קטנים, שקונים את המערכת היותר מצומצמת, היותר בייסיק, הם אלה שהכי צריכים. הם אלה שהכי צריכים שתבואו אליהם, ככה תמשכו אותם באוזן, כמו שאנחנו עושים הדרכות למנהלים כדי שלא תהיה הטרדה מינית, או שאנחנו עושים, לא יודעת, יש כל מיני נהלי בטיחות שצריכים לעשות, אולי to enforce, כאילו, לא יודעת, להגיד, זה לא להכריח, זה להכניס את זה כחלק מהשירות, כי כשזה חובה, זה חובה. נכון. מה אתה אומר? תראי, להכריח אנחנו לא יכולים, אבל אצלנו הלקוחות מדורגים לפי רמות שירות. לקוחות אנטרפרייז ולקוחות לארג', חלק מה-SLA שלהם, חלק מההסכם שירות, הם מגיע להם לקבל מנהל לקוח, מישהו שהוא ברמה גבוהה, שמכיר טוב את המערכת, ולהיפגש איתו פעמיים בשנה, בלי עלות, ולקבל סקירה מקצה לקצה, לשבת איתו כמה שהם צריכים, כדי באמת לראות מה חסר. זה קורה, אבל לקוחות משתמשים בזה? לקוחות לא משתמשים בזה באופן יזום, כן, למרות שזה מגיע להם. זה מגיע להם, אבל הם לא ראיתי הרבה לקוחות שאומרים, יאללה, בוא נתאם פגישה לעוד חצי שנה. ובטח גם שהמנהל לקוח מנסה לתאם פגישה, הם מסמסים אותו 7 פעמים עד שהוא מצליח. נכון, כי כולם עסוקים. כולם עסוקים. כן, ועושים את הדברים שלהם. הם יהיו הרבה פחות עסוקים. הם יהיו מקשיבים. כן, כי יהיה להם יותר קל, אז אנחנו מציעים, כן? קשה מאוד לדחוף לקוחות,
ומן הסתם השוטף לוקח את זה, כן? אנחנו נכניס בוטים, אנחנו נכניס המון המון טכנולוגיה שתסייע לנו בלעשות את זה, אבל בסופו של דבר הלקוחות צריכים לדרוש את זה. כן, אבל בוא נדבר רגע על ההכשרה. כאילו, אני יודעת שאתה חברה טכנולוגית ואתה ספק חיצוני. בסופו של דבר, האם אתה יודע כמה שעות מקבלת מגייסת או אשת HR בארגון? כמה שעות הדרכה מקבלת אשת HR בארגון בשנה? הדרכה מכל סוג? הדרכה. כמה שעות הדרכה היא מקבלת? מעט. כן? שואף לאפס. אז השאלה שלי הייתה, האם אתם מרגישים בצד שלכם את אותם צוותים שכן מקבלים הדרכות, שכן לומדים נגיד כלים יותר מתקדמים, שהם אחר כך פונים אליכם ואומרים, שמעתי, ראיתי, אולי אני יכולה לעשות את זה אצלכם במערכת, זאת אומרת, האם יש איזושהי קורולציה בין הצוות שלומד לצוות שמשתמש יותר בכלים? האם אתם מזהים את זה? מה שאני ראיתי שהדרישה לעשות את זה היא מאוד מאוד אינדיבידואלית. זה תמיד אנשים מאוד מיוחדים, אגב בארגונים בדרך כלל קצת יותר גדולים. שמאוד מתקדמים מהר מאוד. בדיוק, שהם צריכים להטמיע, הם שמחים ללמד את כל האנשים, הם באים אלינו, הם שואלים שאלות, הם מאוד סקרנים, הם באמת יזמים באופי, והם אלה שדוחפים את הארגון, כן? לפעמים בן אדם אחד דוחף ארגון של 6,000-7,000 עובדים, ובלעדיו זה לא היה קורה, זאת אומרת, המערכת הייתה מנוצלת כמעט בכלל לא. והצוותים עובדים הרבה יותר יעיל, והוא מכניס גם אותנו לאקשן. אין בעיה, אנחנו שמחים על אקשן, אוהבים אקשן, ואנחנו אוהבים שמאתגרים אותנו, וראיתי את זה המון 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 פעמים, לאורך מעל 20 שנה, זה תמיד אנשים ספציפיים, שהכל תלוי בהם. ואם הם שם, אז זה יזוז, ואם הם לא... ואז הם עוברים לארגון הבא, ואז הארגון הבא זז. נכון. והם מגיעים כל כך מהר לתפקידי ניהול, ואז הם נורא מנסים לדחוף את הצוות שלהם, אבל יש גם איזה זמן סופי שאתה יכול להשקיע במערכת נילוסופט, כשאתה צריך לעשות עוד כמה דברים. בדיוק. יש לי שאלה, ששכחתי כמובן. מה שאני יכול להגיד על מה שאמרת, שזה עצוב מאוד, שאם משאבי אנוש מקבלים כל כך מעט הדרכה, כי זה פשוט, אני חושב שאפשר להפוך כל אחת, וכל אחד, וכל מי שנמצא בתוך ארגונים, לקבל את החוש היזמי הזה, לקבל את ה... זה למיד אתה חושב? אני חושב שזה למיד, ואני חושב שאפשר להפוך כל אחד לטלנט בתוך הארגון, במיוחד מי שיושב בתפקידים של גיוס ו-HR, זה אנשים מיוחדים, זה אנשים שאוהבים אנשים, זה אנשים שאכפת להם מאנשים, בדרך כלל, כן? במעל 80%, כן? ומעל 80% מהאנשים אפשר להקנות להם את היכולת הזו, כן? בטוח שעם חברות כמו שלך, או חברות שיקחו את האנשים, את הטלנטים האלה, ויעזרו להם, הם יוציאו את הטוב הזה מתוכה. הכרתי לי מה רציתי לשאול. השאלה הכי בוערת בתחום של הגיוס, זה ניצול המאגר. תן לי קצת ככה, זה הרי מכרה זהב. נכון. ואני גייסתי שנים על גבי שנים מתוך המאגרים של החברות, ומבחינתי לינקדאין תמיד היה איזשהו מאגר הבית שלי, אבל תגיד לי רגע מה היכולות של נילוסופט בתחום הזה של המימוש מאגר, או ניצול מאגר, או... יפה, אז קודם כל זו שאלה מצוינת, ונילוסופט בעצם היא בנתה או סללה את הדרך שלה בזכות היכולת לבנות מאגרים, כן? היא בעצם, בשנת 2003 היינו הראשונים שידענו לתייק קורות חיים אוטומטית, ולפני זה אנשים היו בונים מאגרים ידנית, או מקטלגים אנשים, ושאני זוכר שאני הצגתי את המערכת לחברות וארגונים גדולים, אז כמה קורות חיים צברתם? לא יודע, יש לנו 50,000 באימיילים ובכל מיני תיקיות, אבל מן הסתם לא תייקנו את כולם, כי לא צריך את כולם וגם זה וזה. אמרתי, בואו, תביאו אותם, המנוע, תוך 24 שעות, המערכת תייקה אותם, נדחה אותם, פתאום היה להם מאגר. 2003. זה היה ב-2003. לפני 23 שנה. כן. ואז בנינו להם מערכת חיפוש כזאת מאוד מתקדמת, חפש מה שאתה רוצה, והמערכת כמו גוגל תציג לך, והיינו בעצם, אני חושב בין החברות היחידות בעולם, בישראל בטוח שיודעת לעשות את זה, וזה היה ממש שינוי גישה, עבדנו איזה 5 שנים, כדי לשכנע אנשים, של לבנות מאגר שלהם. של לשים את המיילים, להוציא את הקורות חיים מהמיילים, אתה יודע שזה קורה גם היום. זה קורה גם היום, גם היום יש משרות שנפתחות, ואנשים מקבלים קורות חיים למייל. סליחה. כן, אז זה ממש, ממש עצוב, כי זה באמת,
זה מכרה זהב, ואנחנו העברנו אינסוף סדנאות ואינסוף וובינרים על הנושא הזה של לקחת את המאגר, לבנות אותו. המאגר בלינקדאין, אגב, הוא לא ממש טוב, כי זה לא מאגר של החברה, כן? זה מאגר של לינקדאין, ולינקדאין קשה לה לשתף את המאגר הזה עם כולם. בסופו של דבר, המאגר זה נכס של הארגון, כן? זה נקרא earn media, זה כאילו משהו שאתה כבר קנית פעם אחת, וזה שלך. זאת המשמעות של מאגר. בדיוק. וזה מה שמערכות, לדעתי, טובות בתחום הזה צריכות לעשות. הן צריכות ליצור את האסץ הזה, להוריד את הפרופילים אוטומטית מלינקדאין, אני לא אומר לא להשתמש בלינקדאין, תשתמשו בלינקדאין, בפייסבוק, בכל הערוצים. יש לנו היום אינטגרציות גם לאתרי משרות, כמו דרושים אייל ו-all jobs, וקבלו את כל המקורות, אל תפחדו, תקבלו כמה שיותר מידע, כמה שיותר מידע. יש לנו היום, אנחנו מנתחים לסך כל החברות שלנו, בערך 300,000 קורות חיים ביום. הגיוני, זה הגיוני. 300,000. לא, אבל זה גם בכפולות, כן? ברור, אם בן אדם מגיע לאיזושהי חברה X, הוא יכול להגיע לעוד 300-400 חברות אחרות, כן? אנחנו הרי מפרידים את המאגרים, כל חברה יש לה את המאגר שלה ואת ההצפנות שלה. יש איזשהו אייג'נט שאנחנו לא מצאנו, לפחות בזמן שאנחנו עבדנו עם נילוסופט, לא מצאנו אייג'נט שרץ ודוחף את המגייסת להשתמש במאגר. זאת אומרת, אם היא לא עושה את המאצ'ינג, זאת אומרת, היא לא מגיעה. אני תמיד נותנת דוגמה, ואני אומרת, פתחתם את השנה ב1 לינואר 2025. קיבלתם 70,000 קורות חיים מכל המקורות גיוס. הגעתם ל1 לינואר 2026. מת המאגר. עכשיו, שילמתם לחברות השמה, ללוחות הדרושים, שילמתם לנילוסופט, שילמתם לקמפיינים, שילמתם לעובדים שלכם, החבר מביא חבר, שילמתם לכולם. 70,000 קורות חיים. וב1 לינואר 2026, אתם מתחילים מההתחלה. נכון. ובעיניי, אם אני הייתי עוסקת בהשמה, אני הייתי עושה את רוב ההשמות שלי מהמאגר, ואני חושבת שחברות השמה מעולות עושות את זה מצוין, ובגלל זה הן גם מתקדמות ומצליחות לתפוס, אבל בארגון אין את הדחיפות הזאת להשתמש במאגר, כי תמיד יש איזו תחושה שצריך ללכת ולהביא עוד מועמדים, שב-50%, נכון? זה פחות או יותר 50% מהמאגר הוא מוכר, נכון? אני מדייק. לגמרי, את צודקת. 50% מהמאגר הוא מעבר לנגיד כמה אלפי קורות חיים, פלוס מינוס 50% מהמאגר למשרות פחות או יותר דומות, הוא זהה. אז מה נילוסופט יודעת להציע בנושא הזה של מחזור מאגר? של מחזור, לא נקרא אוטומציה, לא נפחיד. מחזור מאגר. מחזור מאגר. אז קודם כל, לבנות מאגר, צריך לבנות אותו נכון, צריך לבנות אותו גם היום חוקי, לפי החוק של הגנת הפרטיות, אז זה לא כמו שהיה לפני 10 שנים, שיכלת לבנות מאגר ולפנות למי שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה. כמה שאתה רוצה. וכמה שאתה רוצה, והוא לא יכל לתבוח. היום זה אחרת, אז צריך לבנות את זה נכון, עם הסכמה של המועמד, להיכנס למאגר כזה, עם הסכמה שלו שיפנו אליו גם למשרות נוספות, ולנסוף יש פתרון לזה, מקצה לקצה, שהוא נכנס, והוא מאשר את עצמו, ודפי נחיתה, וואנס הוא נכנס למאגר, הוא נכנס בצורה כזאת שהוא יכול להישאר שם, שוב. עד לרמה שהוא אומר, אני לא רוצה להיות שם, ואז הוא יצא. בדיוק, אתה גם לא ממש מוציא אותו, אתה רק מסמן אותו שהוא לא רוצה לעלות בשום חיפוש, אתה עדיין רוצה לשמור את בכל מערכת ניוזלטר, יש היום חוקים שמחייבים הגנה על פרטיות, אוקיי. בדיוק, אז זה מאוד מאוד חשוב לבנות את זה נכון וחוקי, וברגע שכבר בנית את זה, ויש לנו חברות עם מאגרים, זה נכס אדיר לארגון, זה נכס מטורף, ומי שלא יודע להשתמש בזה, 90% מהארגונים לא משתמשים. לגמרי. אז מה שאנחנו בנינו לאחרונה, והוצאנו מעבר לציידים ולציידים האוטומטיים, שיודעים לרוץ כל יום ולחפש מועמדים חדשים, שזה טכנולוגיה שכבר קיימת הרבה זמן, הכנסנו כלי AI לתוך הדבר הזה, שיודעים לרוץ על המאגרים בכל 24 שעות, ולשלוח סוג שכמו ניוזלטר כזה למגייסת או למגייס, עם המועמדים והמאצ'ינג שלהם לאיזה משרה, ואת האחוז התאמה. לכולם יש את זה? הם מקבלים את זה בגרסאות large ו-enterprise לדעתי, אבל כל אחד יכול לבקש את זה, ומקסימום לשדרג איזה משהו, ולקבל את זה. לבקש את זה, ואז הוא יקבל את זה בפוש אליו לאימייל, או בתוך המערכת. מה הוא מקבל בעצם? רשימת מועמדים מתאים למשרה? כן. זה מציק אבל. זה מציק, היא עסוקה. אז בסדר. הוא לא חייב. הוא יכול לקבל את זה בתוך המערכת. אני יכולה לספר סיפור שאצל אחד הלקוחות, הייתה משרה מאתגרת, ואז הגדרתי את מה שאתה קורא לו ניוזלטר, שכל מועמד שמגיע למשרה, ושהוא כל הזמן
יחתוך את המאגר, כל פעם לפי מילות מפתח חדשות, ואחרי 3 ימים המגייסת התקשרה אליי בהיסטריה, ואמרה לי, תכבי את הדבר הזה, אני לא יכולה שכל יום אני אקבל מיילים מועמדים, ואמרתי לה, למה? כי זה בדיוק מה שאת צריכה, זה נקרא מחזור מאגר, היא בסופו של דבר חיפתה את זה. היא חיפתה את זה. בסדר, זה גם יכול לקרות, למרות שהיא תכבה את זה אם היא תקבל מועמדים לא רלוונטיים, כן? יכול להיות שהגיעו היא תכבה את זה כי היא תהיה עמוסה, כי זה מרגיש כמו רעש ולא כמו פתרון. זה מרגיש כמו רעש ולא כמו פתרון, כשאתה לא מבין שזה פתרון ואתה חווה את זה כרעש. אתה מבין? טכנולוגיה יכולה להיות מאוד מאוד רועשת, כשאתה לא מבין מה היא עושה. וגם, את צודק. אני יכולה לתת דוגמה שכל פעם שאתה מגיע לרעיון, אגב, גם עכשיו שנפגשנו להקלטה, אתה התקשרת אליי, איפה חונים, וחיכינו אחד לשני ובאנו. הרי הנחת שאני יודעת איפה זה נמצא, ולכן התקשרת אליי. זה נורמלי. כשאני מגיעה לפגישה ביני, בסוף אני מתקשרת אליך איפה אני חונה, נכון? עכשיו, בקטע חברי זה סבבה. כן. אבל אם אני מגייסת, ו7 פעמים ביום מגיע אליי מועמד, ו7 פעמים ביום, מעבר לכל העבודה שאני עושה, מישהו מתקשר אליי ואומר, איך אני מגיעה, מה הקוד, מה הכניסה, מה הקומה, איפה אני חונה, איפה אני שותה, איפה... וזה לא מוציא אותה מהריכוז. עכשיו, זה נראה כאילו 2 דקות, כפול 7, זה 14 דקות, זה נשמע משהו מאוד מאוד מינורי. אבל מחקרים מוכיחים שכל פעם שאנחנו מסיטים את התשומת לב שלנו מהמשימה שאנחנו עושים, לוקח לנו משהו כמו חצי שעה לחזור לפוקוס. זה אומר שאותו מועמד שהגיע ב10 והיא בדיוק תכננה לסיים משהו, רוב הסיכויים שזה הרגע שהיא תעבור לטלפון ותלך לגלול באינסטגרם, או שהיא תקום לעשות קפה, או שהיא תעבור למיילים, ויכול להיות שהיא לא תסיים את המשימה הזאת, והיא תסיים אותה בערב, ולכן טכנולוגיה יכולה להיות רעש, אבל יכולה להיות פתרון, ומה הפתרון? זה מקליטים פעם אחת סרטון, או כמו שקיבלנו לפה את ההודעה, איך מגיעים, ו90% מהמידע כבר נמצא, ועדיין אם נרצה לדבר, כשאנחנו מגיעים לפה, אנחנו נרצה לעשות את זה, כי אנחנו חברים, וכי כיף לנו לדבר ביחד, וזה לא מטרד. אז אולי הנושא הזה של המחזור מאגר מרגיש הרבה פעמים כמו רעש ולא כמו פתרון. נכון, זה דורש קצת יותר, קודם כל זה דורש איזושהי אינטליגנציה מסוימת, לדעת לחפש במאגר, ורצון טוב לחקור. לרצות. בדיוק, לרצות לעשות את זה, אבל לפעמים המועמדים הכי טובים שם, כי זה מועמדים שבדרך כלל... תמיד המועמדים הכי טובים שם. אני חושבת שיש 2 מקומות שאנשים כל הזמן מפספסים, אחד זה מאגר שדיברנו עליו ארוכות, 2 זה עמוד קריירה. עמוד קריירה זה בן אדם בא עם שלט ענק ואמר, בבקשה תקבלו אותי לעבוד אצלכם. זה לא משנה אם הוא מתאים, זה לא משנה שיש לו רק 50% מהקווליטיז, בן אדם שמגיע אליכם לארגון, בלי ששיווקתם את העמוד קריירה הזה, בלי שזה רץ בממומן, בלי ששמתם כל חומר מקצועי או שיווקי למשרות, סליחה, אבל משרות זה לא חלק שיווקי של הגיוס, לא כתבתם כלום, והוא בא ואמר, קחו אותי, ואתם מתעלמים מהבן אדם הזה, זה פשע. תגייסו את כל האנשים, אני חושבת שבן אדם שמגיע מעמוד קריירה, צריך להתקבל אוטומטית. הוא עשה את העבודה, הוא כבר הגיע, הוא הגיע כי הוא רוצה לעבוד שם. אני חושבת שאם היינו משנים רגע את התפיסה ואומרים, אוקיי, מקור גיוס ראשון הכי אפקטיבי זה עמוד קריירה, כי בן אדם בא ואמר, אני רוצה לעבוד כאן. 2 זה חבר מביא חבר, ו3 אני חושבת שזה צריך להיות המאגר, ורק אחר כך כל הדברים בתשלום, כמו לוחות דרושים, שבעיניי זה כבר לא אפקטיבי, וחברות השמה שזה יקר, ואין קורלציה לכמה זמן הם יישארו בארגון, וכמה כמה מהר הם ייכנסו לתפקיד, אבל עמודי קריירה ומאגרים, זה פשוט מכרה כסף, מכרה זהב. נכון, לגמרי. ואני חושב שזה גם בעיה בהכשרה, זאת אומרת, אף אחד באמת לא הכשיר את האנשים לעומק, איזושהי מתודולוגית עבודה כזאת, כן? זאת אומרת, כל ארגון צריך לשבת עם מישהי כמוך, כן? שיעזור להם גם כן. אנחנו יכולים לתת את הטכנולוגיה, אבל קודם צריכה להודות בזה שהיא צריכה מישהו שיתווה את המדיניות הזאת. אני מכירה לא מעט אנשים בתעשייה שלנו שהם חושבים שהם יודעים הכל. נכון, אז זה באמת אחד המעצורים הכי גדולים ללמוד משהו חדש, זה בן אדם שיודע הכל. ברגע שמתגבר על הרעיון הזה, אז הוא יכול ללמוד כל דבר, וזה כיף ללמוד כל דבר. אני יכולה להגיד שהדבר הראשון, ברגע שהיה לי רעיון, באמת רעיון בוסר, עוד לא הייתה לי מצגת, כל כך רציתי לבוא לפגוש אותך, ועוד 5 אנשים שאני סומכת עליהם, כי רציתי שמישהו שיכול להסתכל על הרעיון, ולהגיד מה יעבוד, ואגב, גם אמרת הרבה דברים שהם היו נכונים, שלא להיכנס להרפתקה של סטארט-אפ, ולא ללכת ולמכור איזושהי מערכת לארגונים, כי אני אכנס בעצם לכל העניין של הבטחת מידע, שאני בחיים לא הייתי חושבת על זה. גם אם הייתי מצליחה לגייס את הכסף, וגם אם הייתי מצליחה
לשבת עם איזה CTO, והוא כן היה בונה שם איזשהו סוג של מערכת. אבל באמת שהלכתי הביתה, כי אני לא ידעתי את הכל, באתי לשאול אותך, וזה ניתב את זה, כמובן לנושא של השירות, ולא את השירות שלנו, ולא למכור מערכות, כי בסופו של דבר, במערכת שלך יש הרבה יותר דברים ממה שאני הייתי יכולה לפתח, אז למה? כן. מה ככה, אנחנו מתקרבים לקראת סיום, אנחנו יכולים לדבר על זה בלי סוף. מה צופה העתיד למערכות גיוס בארגונים? או מה אתם מתכננים, מה אתם רואים, מה המגמות שאנחנו עוד לא מכירים? תן לנו קצת ככה 5 שנים קדימה, מה הולך להיות? וואו, אז קודם כל העתיד הוא לדעתי הולך להיות מסעיר, הוא הולך להיות מאוד מרגש. ואנחנו לפני ממש מהפכה, גם טכנולוגית וגם, אני חושב שלאנשים יהיה הרבה יותר פנאי להתעסק באמת בדברים שהם אוהבים, תוך כדי עבודה, כן? אני לא מדבר על פנאי בבית, זה אחרי זה שעשו מה שהם רוצים. זה גם בסדר. בתוך העבודה, שיבחרו מקומות עבודה שמעודדים את זה. זה עצה שאני יכול לתת. אם אתה מגיע למקום עבודה ואומרים, לא צריך את הכלים האלה, בוא נעבוד כמו פעם, בוא נעבוד זה, כן, זה הדרך שלנו לעבוד. צריך להדליק נורה אדומה אצל אותו בן אדם שעובד בארגון. תמיד לעבוד בארגון שדוחף ומעודד יצר יזמות, כן? לפעמים בוסים, או נקרא לזה מנכ"לים, כאילו פוחדים לעודד יצר יזמות אצל העובדים שלהם. אז הוא ילך, כי הם מפחדים שהוא ילך. אבל הוא ילך בכל מקרה. אבל קודם כל זה לעשות לו, כמו שאמרתי, פשע, כן? אם יש שם מישהו מוכשר, אני לפחות זה המתודולוגיה שלי, מי שעובד תחתיי או איתי, אני נותן לו את כל הידע שלי. אין לי בעיה, הוא מחר יפתח חברה מתחרה, הוא יעשה משהו אחר לבד, שיצליח, בדרך כלל, זה חוזר אלינו, כן? היה מישהו שסיים אצלנו, באמת, רמה טכנולוגית מאוד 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 גבוהה, פתח חברה של IT גדולה, והצליח מאוד, והביא לנו גם עלי לקוחות אחרי זה, ויוצאים מזה רק דברים טובים. לתת ידע. יש כל כך הרבה לקוחות בעולם. גם אם ניקח הרבה, יישאר גם לאחרים. בדיוק, אז כמה שיותר לפתח את העובדים, כמה שיותר לתת להם ידע, כלים. אל תפחדו שהעובד יהיה יותר חזק ממך אפילו, זה בסדר. אבל מה יקרה, נגיד בעוד 5 שנים, כשאנחנו נלך עם משקפיים ולא עם טלפונים, כאילו, איך יראה, מה תעשה מערכת גיוס? אני לא בטוחה שאנחנו נשב מול מחשב ונתהיה קבצים, כמו שאנחנו עושים את זה היום. כן, לגמרי. אני מקווה מאוד שלא נצטרך ללכת עם משקפיים. למה? ולא עם... כל ה-wearables, מה זה? צוקי שם על זה את כל התקציב שלו. כן, שלא לה בהצלחה. אני מאמין בסדר, אתה גם לא הלכת בטח עם טלפון ועכשיו אתה הולך. כן, אז אני מקווה שאנשים יהיו יותר הם, כן? כן. ושיהיו יותר רוחניים, יתחברו יותר למי שהם באמת, כן? הטכנולוגיה היא כלי עזר לסייע, והיא צריכה לעשות את כל העבודות, נקרא לזה הרפטיטיביות והשחורות, וכל הרובוטים שהולכים להגיע, וכל הבוטים שיש לנו היום, וכל הדברים האלה, הם בחיים לא יחליפו את היצר של הבן אדם, להנחות אותו למה לעשות. והמערכות יהיו הרבה הרבה יותר חכמות. אתה תוכל להגיד למערכת, תתקשרי בבקשה ל100 מועמדים, ותראייני אותם, תשאלי אותם את השאלות א', ב', ג', ד', והממשק יהיה הרבה יותר אינטואיטיבי, כמו שאני מדבר עם בן אדם, והוא יגיד לי, הנה, אני עבדתי במשך 3 שעות, ראיינתי, מתוך 100 ענו לי רק 50, ומתוכם מצאתי 5 שנשמעים מדהימים. משפך, גיוס, תקין. בדיוק. ומשם, אוקיי, תזמן אותם, שלח להם את ההסכמים האלה והאלה, תעשה עם זה ככה וככה. זה לגמרי הולך לקרות. אני מניחה שזה תוך 5 שנים, כל הפלואו הזה שתיארת, קודם כל חשוב להגיד, וכבר אמרת את זה, המערכת יודעת לעשות את זה כבר היום, האנשים לא מוכנים לעשות, האנשים לא מוכנים לשחרר את העבודה הזאת למערכות, אבל זה יכול לעשות את זה, וזה גם יקרה, ואני רוצה ככה לסכם, ויש לי עוד מיליון שאלות שלא הגענו אליהם, אבל אני רוצה לסכם באיזשהו נושא מאוד מעניין, עולם הדייטינג שהוא מאוד מאוד רחוק ממני, מתפתח כל הזמן, והוא גם מאוד, הרבה פעמים משווים את זה לעולם הגיוס, אז מנכ"לית של אפליקציית הכירויות במבל, ביטלה בעצם את הסווייפינג, את שמאלה וימינה, כן. והיא הכניסה בוט AI, שבעצם אם אתה ואני רוצים להכיר, אז הבוט יראיין אותי לעומק, הוא יראיין אותך לעומק, ורק שהבוטים ידברו ביניהם וירגישו שיש פה התאמה גבוהה, לא על בסיס רק מראה ומקום מגורים ורמת הכנסה שזה חשוב, וזה בסדר, אלא ברמה הערכית, ברמה של מוכנות להקמת המשפחה, ברמה של מי נמצא איפה באיזה שלב, רמת התפתחות, ורק אז בעצם האנשים יוכלו להיפגש ולהתחיל בדייט. עכשיו,
תחשוב על זה, כאילו מצד אחד זה קריפי, למה שהיה ידבר עם, למה האבטר שלי צריך לדבר עם האבטר שלך? תחשוב כמה זה גאוני. מנהל, עסוק, שהדבר האחרון שבא לו לעשות בעולם, זה לדבר עם 17 מועמדים שנראים אותו דבר, נשמעים אותו דבר, כולם דקלמו את אותו דבר, כולם הוציאו את כל התשובות מהצ'אט, והוא פשוט מקבל את השניים, שברגע שהוא פוגש אותם, יש שם את הקליק. אז נראה לי, אם אני צריכה לעשות איזה prediction, איך מערכות גיוס הולכות להיראות, אני חושבת שבדיוק כמו שהיינו בשלב של הטינדר, ועכשיו אנחנו בשלב קצת יותר מתקדם, ואני חושבת שהמנכ"לית של במבל זיהתה פה משהו, שאנחנו יכולים לחסוך הרבה מהרעש, ובאמת לתת לטכנולוגיה לעשות את שלה, ולפגוש את השלושה אנשים האלה. עכשיו, יכול להיות שאנחנו עדיין נפגוש את המועמד הכי טוב, שהגיע מעמוד קריירה, והגיע מחבר מביא חבר, אבל החפירה הזאת בתוך המאגרים היא מעייפת, והיא שוחקת, והיא מרגישה לא כמו עבודה חשובה, ואני מקווה שאנחנו הולכים לעולם שבו העבודה בגיוס תהיה מרגשת, כאילו למצוא עבודה לאנשים, זה הדבר הכי מרגש שיש. אני מסכים, לגמרי. ליאור, היה מה זה כיף. תודה, גם לי. אז זה אחד מיני רבים, אנחנו נמשיך כמובן להיפגש ולדבר, ותודה רבה. בכיף, תודה לך, תודה. היה כיף.